בו בקמד דף ל"ה. אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. יש חייב על מעשה שורו ופטור על מעשה עצמו. ויש להפך. פטור על מעשה שורו וחייב על מעשה עצמו. כיצד? שורו שביש פטור. למה? כי אנחנו לומדים איש בעמיתו ולא שור בעמיתו. היינו בהמה פטורה. על כל הצער, ריפוי, שבט בושת, כל ארבעת התשלומים. והוא שבי יש. חייב. <coughs> דוגמה נוספת. שורו שסימא את עין עבדו והפיל את שינו, פטור. לעומת זה, והוא שסימא את עין עבדו והפיל את שינו, חייב. עכשיו יהיה דוגמה הפוכה. שורו שחבל באביו ובאמו, חייב. כמו כל שור המזיק. אבל הוא, שח... והוא שחייב באבי ואימו פטור. למה? כי כשאדם חובל באבי ואימו הוא חייב מיתה. אז קם לבן רבא מיניה. שורו שהדליק את הגדיש בשבת חייב משום קרן וישלם חצי נזק. והוא שהדליק את הגדיש בשבת פטור מפני שהוא מתחייב בנפשו. אומרת הגמרא, תני רבה בואו קמלה רבי יוחנן כל המקלקלים כל המקלקלים פטורים הכוונה לגבי הלכות שבת. כיוון שזה לא מלאכה שהיא תיקון, אלא קלקול הם פטורים. חוץ מחובל הוא מבעיר. מביא את ההסבר מזה, של זה ממסכת שבת. שרש"י אומר, מזה שהתורה הוא צריכה להתיר את המילה בשבת, סימן שסתם חובל בשבת חייב. ומזה שהתורה אוסרת לשרוף בת כהן בשבת, סימן שמקלקל בשריפה, בדרך כלל חייב. אמר לו, אז רבי יוחנן אמר לו, פוק תני לברה, תוציא את הברייתה הזאת בחוץ. חובל ומביא אינה משנה, גם הם יהיו פטורים. ואם תמצא לומר משנה, אז אנחנו נעמיד את זה באוקימתא, שזה לא קלקול גמור, זה תיקול. חובל בצריך לכלבו. הוא צריך דם בשביל הכלב, מבעיר וצריך לאפר, הוא צריך אפר לאיזשהו צורך. עד כאן דברי רבי יוחנן. תנען, המשנה של, שלנו למדנו, שורו שהדליק את הגליש בשבת חייו, והוא שהדליק את הגליש בשבת פתו. זאת אומרת, המשנה שמה אותו ואת שורו באותו משקל. היינו, יש אותו אופן, שאילו הוא יעשה, הוא יהיה פטור, ואם השור יעשה, הוא יהיה חייב. וקטני הוד, הוא מיד השורו. לכאורה, מה שורו דלא קביילי? שור שמדליק שרפה, הוא לא צריך את האפר. אף הוא אונא מדלא קביילי, אלא הוא מקלקל גמור. ומה רואים? שהוא פטור מתשלומים. למה? בגלל שהוא חייב מיתה? רואים שיש חיוב מיתה. קושייה על רבי יוחנן. וקטני פטור, פני שהוא נדון בנפשו. עונה גמרא לו. שורו דומיידידי, מהו דקביילי, אף שורו דקביילי. גם שורו מדובר במקרה שהשור צריך את השריפה. עוד מעט הגמרא תצייר את הציור. עכשיו, מהו זה מציאותי דקביילי, ואז הוא חייב מיטה ואז הוא פטור, אף שורו דקביילי, שאז השור חייב. נכון שהשור חייב גם אם הוא לא יצטרך את זה. אבל באיזה מקרה הוא דומה לשורו כששניהם צריכים את האפר. אמר לו רב איביה, כן, אז שורו איך הם השכחת לה שצריך אפר. אמר לו רב איביה, הורכה במעסקינן בשור פיקח שעלתה לו נשיכה בגבו והתרופה לנשיכה זה אפר. אז בקורבו אלה מיקלייה הוא בא לשרוף איזה משהו, איזה גדיש, ואיגנדר בקוטמה. אחר כך הוא התגלגל על האפר. ומניה ידינן שהוא התכוון, דלבטר וקליה, קומיגנדה בקוטמה. אז זה יהיה המקרה של שורו דומי ידידי, שהוא מתכוון והוא צריך להפר, וכך גם השור במקרה שמתברר שהוא צריך להפר. זה מה, מה זה, מיקי גמלה, יש דבר כזה? עונה גמראים. וראו תורניו וביריו פופדא וקייבני חינכי, כאבו לו החניכיים. אי לופת כלן הזיתה, הוא פתח את החבית. ושעתי שיכרע ואיצי, שתה שיכר והוא התרפא, זאת אומרת שהוא הבין שהשיכר יכול לרפות לו את המכה בגב. אמרו רבנן קמבי לרב פופם, אם הצית אמרת שומרון ידידי, אי אפשר. למה? והוקטני שורו שביש פטור, והוא שביש חייב, בוא נבין. שורון ידידי, שהוא מתכוון לבייש איך היא משכחת לה. איך שור מתכוון לבייש שור? אין לו הבנה בבושה. עונה הגמרא, יש דוגמה. ככל שנתכוון להזיק, ואז קרה בושת. למה הכוונה להזיק מספיקה? כי אמרנו למעלה, דאמה אמר, נתכוון להזיק אף על פי שלא נתכוון לבייש, חייב על בושת. רובע אמר, באמת לא צריכים להגיד שהשור צריך את האפר. וגם לא האיש צריך את האפר. ובכל אופן, האדם, למרות שהוא לא חייב מיתה בפועל, כמו שאמר רבי יוחנן, הוא יהיה פטור מתשלומים. מתניתן בשוגג, ואז מה? הוא כדתנא דבי חזקיה, שהוא אמר חידוש גדול לגבי הפטור של קום רבי מיני רבי מיניהם. שזה לא דווקא באופן שהאדם חייב מיתה בפועל. דתנא דבי חזקיה, מכה אדם ומכה בהמה. אנחנו עושים היקש. מה מכה בהמה? אדם שהיכה בהמה, לא חילקת בה בין שוגג ומזיד ומתכוון ושמתכוון, בין דרך ירידה לדרך עלייה לפוטרו ממון, אלא תמיד אתה אומר לחייבו ממון, אדם שהזיק בידם לבהמה, תמיד יהיה חייב, אדם מועד לעולם. דרך ירידה ודרך עלייה זה רלוונטי לגבי מי שהרג בשוגג. שאנחנו יודעים שאם הוא הרג דרך עלייה, כגון שהוא לקח את הקרדום אחורה והוא העלה אותו, ואז הוא הרג בשוגג, הוא יהיה פטור מגלות. בכל אופן, לגבי אדם שמכה במה אין שום חילוק, תמיד הוא יהיה חייב לשלם. אז מה מקישים לזה? אף מכה אדם, שאתה אומר שאם הוא מכה אדם הוא פטור מתשלומים בגלל שכל מיני דירה במיניה. לא תחלוק בו בין שוגג למזיד, ומתכוון לשם מתכוון, בדרך ירידה לדרך הרליה לך יבוא ממון, אלא תמיד, אלא לפטרום ממון. זאת אומרת, אדם שעושה פעולה, שאילו הוא היה מתכוון ועושה אותה במזיד, הוא היה חייב מיתה. אז גם אם הוא עשה אותה בשוגג ובאין מתכוון, בדרך עלייה לדרך ירידה, כל האופנים, מיתה לא יהיה לו, ילו, אבל פטור ממון יהיה לו. אמרו לי רבנן לרוב, ואיך אתה יכול להעמיד ככה את המשנה מי מציא תמוק מוקמטלה בשוגג ואו מפני שנדלום בנפשו קטני. עונה גמרא אחי כמה, כיוון כיוונת במזיד נדלום בנפשו? ויחדמי דקבאי לאפרור, שאז זה בעצם תיקון מסוים, אשתה בשוגג גם כן יהיה פטור מלשלם את התשלומים. אומרת המשנה שור שהיה רודף אחר שור אחר, והתוצאה היא שהשור הה... הוא הוזק, והוזק. זה אומר שוכייזיק, וזה אומר לא כי, אלא בסלע לקה. הוא היה מתחכך באיזה סלע, ושם הוא קיבל את המכה. ככה רש"י אומר. משמע ברש"י, שזה לא מחמד שהוא ברח מהשור ההוא ואז קיבל מכה. אז מה, אומרים המוציא מחברו עליו הראייה, והוא פטור. היו שניים רודפים אחר אחד, ושלושת השברים נמשכים לשלושה בני אדם שונים. זה אומר, אומר שוכייזיק, וזה אומר שוכייזיק. אז כיוון שאנחנו לא יודעים, שניהם פטורים. אם היו שניהם של איש אחד, אז מבוא נפשך שניהם חייבים. היה אחד גדול ואחד קטן, וכמובן מדובר בשברים תמים, שאין גובים אלא מגופו. הניזק אומר גדול הזיק, ואני יכול לגבות מכל הגדול. והמזיק אומר לא, כי אלא קטן הזיק. או אם היה אחד תם ואחד מועד. הניזק אומר מועד הזיק, תשלם לי התם מהבית. זק, והמזיק אומר לא, כי אלא תם הזיק תגבה רק מגופו, המוציא מח... מח... מחברו עליו הראייה. היו הנזקין שניים, זאת אומרת היו שם ארבעה שברים, שניים רדפו אחרי שניים, והנזקין הם אחד גדול ואחד קטן, והמזיקים שניים אחד גדול ואחד קטן. הנזק אומר, גדול הזיק את הגדול וקטן הזיק את הקטן, ואז הוא יגבה את הקטן מהקטן, וחצי דמי נזק של הגדול יגבה מהגדול, יש לו מאיפה לגבות. המזיק אומר לא, כי אל הקטן את הגדול. הגדול את הקטן, את דמי הקטן תגבה מהגדול, אבל את דמי הקטן לא תוכל לגבות. כי, סליחה, את דמי הגדול לא תוכל לגבות, אלא כפי ערך הקטן. אחד תם ואחד מועד, הניזק אומר מועד, הזיק את הגדול, אז המילא הוא יגבה מחיר מלא. ותם הזיק את הקטן, והמזיק אומר לא, כי אלא תם את הגדול, והוא ישלם עליו חצי נזק. ומועד את הקטן, אז אנחנו אומרים המוציא מחברו עליו הרעיה. עכשיו, בגמרא, נראה, הגמרא מתחילה לברר את המקרים, איך מדובר. אמר רב חיה בר אבא, זה שאמרנו פה וחידשנו, שהמוציא מחבריו עליו הראייה, ולא אומרים ממון המוטל בספק חולקים. אז זאת אומרת, חלוקים עליו חבריו על סומכוס. זה אמר הגמרא, בואו נעשרה דפים, בדף מ"ם, מביאה את הברייתא. שסומכוס אמר, ממון המוטל בספק חולקים. אמר לו רב אבא, באומן אמר לו לרב חיה בר אבא, אתה רוצה להגיד את זה במשנה שלנו, זאת אומרת שאתה מוציא פה חידוש גדול. אמר סומכוס אפילו בריא ובריא? זאת אומרת, גם כשההוא אומר אני בוודאי לא חייב בסלע לקה, והוא אומר בוודאי אתה חייב לי, גם בבריא ובריא, גם שם סומכוס יגיד ממון עמותה בספק חולקים? שאתה באת ואמרת במשנה שלנו זה חכמים שחולקים על סומכוס. אולי במקרה כזה סמכוס מודה. אמר לו, אין, אמר סמכוס אפילו בריא ובריא. אז הגמרא אומרת, מאיפה אתה יודע שהמשנה שלנו ממה ממאידא מתניתין בבריא ובריאו? אומרת הגמרא דקטני. זה אומר שורכייזיק, וזה אומר לוקי. אז זה לוקי. לוקי זה כאילו בטוח שלא. מה התקיף לו רב פופה? רב פופה בא להוכיח שלא מדובר בבורי ובורי. ובאמת בבריא ובריא סומכוס מודה שלא אומרים יחלוקו. איך הוא מוכיח? מה אתה אומר לפי דבריך? מידי רישא בריא ובריא, סעיף אינם מבריא ובריא. בוא, בוא נראה מה כתוב בסעיף, אם בסעיף. היה אחד גדול ואחד קטן. נזעק אומר גדול, הזיק. ואני אגבה ממנו. הוא מזיק אומר לא, כי אלא קטן תגבה רק ממנו. קטן הזיק. או אחד תם ואחד מועד, נזעק אומר מועד. מועד הזיק, תשלם לי מחיר מלא. והמזיק אומר לו, לא, כי על התם הזיק, הוא שלם לך חצי נזק. המוציא מחברו עליו הראייה. ואז הוא צריך להביא ראייה. ואם הוא לא יביא ראייה? אה, לא, מה הייתי ראייה? מה משמע במשנה? שקיל כדאמר מזיק. זאת אומרת, על החלק שהוא מודה לו, למשל. המזיק אומר, התם שלי הזיק, חצי נזק הוא ודאי ישלם. כמו שהוא בעצם מודה. לכאורה אומר פופ, אה, דייבת, אה, וטופת, רשמה, רב פופ דמת, תהיה וטובתא, על המימרא שאמר רבא בר נתן. שמע מה רבא בר נתן, שהוא אמר, אם אדם טענו חיטין והודה לו בשעורים, אחד בא לחבר שלו ואומר לו, אתה חייב לי קילו חיטין? הוא לא, אמר לו, לא, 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 אני חייב לך קילו שעורים. אז מה, הוא ישלם שעורים? לא. רבי בר אמר פטור. למה פטור? כי כשהוא אומר לו, אתה חייב לי חיטין, מה הוא אומר לו בעצם, במילים אחרות? אתה לא חייב לי בכלל שעורים. הוא מודה לו שהוא לא חייב לו שעורים. אז לכן, ההוא שאומר, מודה, אני חייב לך שעורים, לא יצטרך לשלם אותם, כי התובע הודה שזה לא מגיע לו. אז לכאורה גם פה, כשהניזק אומר לו, המועד שלך הזיק. והמזיק אומר, לא, לא, לא אתה מזיק. אז בעצם, כשהניזק טבע ואמר, המועד הזיק, מה הוא הודה? שהתם לא הזיק. אז הוא לא יגבה. אז לכאורה פה יהיה תיובתא על הרבי ברנתא. אלא אתה חייב להגיד שמדובר בבורי ושמו, אבל לא בבורי ובורי. אז עכשיו הגמרא מבררת, מי אמר ברי ומי אמר שמא. לכאמר ברי מן, לכאמר שמא מן. הנה, בלכאמר ניזק ברי. בטוח המועד הזיק. וכאמר מזיק שמא? אני לא יודע. אז, אז למה אם הוא לא יביא ראיה, הוא ישלם חצי נזק? הקטילה אלמת יבתא בבר נתן, הרי כשהניזק טבע ואמר בוודאי המזיק הזיק לי, המועד הזיק לי, אז הוא הודה שאתם לא. אלא חייבים להסביר לי כאמר ניזק שמע. הניזק אומר אני לא יודע, אולי המועד הזיק לי. וכאמר מזיק בריא שאתה הזיק לכן הוא ישלם. ומדסייף עכשיו ביררנו שמדובר שניזק שמע. ומזיק בריא, אז רי שנני. נזעק שמע ומזיק בריא ועל זה אמרנו שהחידוש הוא שהמוציא מחברו עליו הראייה דלא כסומכוס ואמר סומכוס אפילו בה גם במקרה כזה שהתובע היינו הנזעק הוא שמע גם פה והוא מכחיש אותו בבריא דהי צריך להשמועים לדלא אומרים יחלוקו אלא מוציא מחברו עליו הראייה? אומרת אמרה לא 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 סייפה מדברת שניזק שמע ומזיק בריא, והרי שעוסקת, שהניזק בריא. הוא אומר לה, אתה ודאי חייב לשאורך הזיק. והמזיק אומר, שמע בסלע לקה. ואז סומכוס אומר, יחלוקו, כי ממון עמותה בספק חולקים. ופה המשנה באה לאפוקים מסמכוס וללמד אותנו, שהמוציא מחברו עליו הראייה. שותן אם ככה. נפל כל הראייה של רב פופר. הרי מה רב פופר רצה להוכיח? שהרי שלא עוסקת בבורי ובורי, בגלל שהסייפה עוסקת בבורי ושמו. נו, והלא דמי הרי של לסייפה. אז אם ככה כבר תגיד שהריישה עוסקת בבורי ובורי, עמרי הגמרא מבארת את רב פופר ואומרת ככה, ברי ושמה ושמה וברי, עדיין חד מלטאי. זה יכול להגיד, יכול להיות שכל המשנה עוסקת בבריא ושמע, היינו, הרי שהכוונה שהטובע בריא ונתבע שמע, והסייפה הפוך. אבל בריא ובריא ושמע ובריא זה תרי מילנינו, זה לא מסתבר. גופה אמרנו שהמרה בברנתן, טענו חיתים והודה לו בשורים, פטור, למה? כי כשהוא טוען אותו חיטים הוא מודה לו שהוא לא חייב בשורים. זאת אומרת, מייקו משפון נתן לי איזה משנה מפורשת, שכתוב תענו חיטים והודה לו בשורים, פטור. עונה גמרא היא מעט אמה ואמיני שהוא פטור מדמי חיטים, אבל הוא כן חייב לדמי שעורים. קומה שמלון ראה בבר נתן שהוא פטור גם מדמי שעורים. זה פטור לגמרי. תראה, קראנו במשנה, היו הנזקים שניים, אחד גדול ואחד קטן וכולי. אז מה המוציא מחברו עליו הראיה? הלו, מה הייתי ראיה? אז מה ישקול? שקיל כדאמר מזיק. המים, חיטים ושעורים נינו. עונה גמרא, לא, אל תדייק ככה, אלא באמת. ראוי לי טוב. אם הוא יביא ראייה, הוא יטול. ואם הוא לא יביא ראייה, באמת אין לו. הוא לא יקבל כלום. גם לא יקבל מה שהמזיק מודל, או שהתם הזיק. או שהקטן הזיק. שאתה מרא, רבב אברייתא לא כתוב ככה, רבב אברייתא כתוב באותניה הרי זה משתלם על הקטן מן הגדול, ולגדול מן הקטן, כמו שהמזיק טען. עונה גמר, מדובר שהוא תפס. אז מה אם הוא תפס? אז הסמא בסימן פח אומר שכשהוא תופס, הוא בעצם יכול להגיד, אני יודע בעצמי בצורה ברורה שכשטבעתי ממך ואמרתי לך שהגדול הזיק, או שהמועד הזיק, לא הודיתי לך בזה שהתם לא הזיק. ולכן התפיסה שלו מועלת. תנן, היה אחד תם ואחד מועד, הנזק אומר מועד הזיק את הגדול ותם את הקטן, והמזיק אומר לו, לא, כי לתם את הגדול ומועד את הקטן. המוציא מחברו עליו הראייה, הלא מה הייתה ראייה, אשר קלקדה אמר מזיק, יגבה מהתם, והמה, חיתים ושערים נינו? עונה הגמרא גם פה, ראוי ליטול ואין לו. אבל באותניה בברית הרי זה משתלם לקטן מן המועד ולגדול מן התם, אז גם פה הגמרא עונה, אנחנו נגיד שהוא תפס... ולכן הוא יכול לטעון שההודעה שלו לא הייתה בעצם הודעה. עד כאן דף למדי.